אריאלה עזריה הינה ישראלית ממוצא צרפתי, מעצבת פנים אשר מנהלת חברת עיצוב ועיצוב פנים הממוקמת בלב ליבה של תל אביב. מתוך תשוקה למקצוע היא תכננה ועיצבה במשך 18 שנה מאות וילות ודירות בישראל. Oui, j'ai fait l'appartement de Henri Salvador, de Johnny Hallyday, de Mick Lanaro, qui est le producteur de Johnny Hallyday et de Patrick Bruel. Je leur ai fait leur appartement et c'est comme ça que tout a commencé, déjà depuis Paris. Et quand j'ai fait mon Aliyah, que je suis arrivée en Israël, j'ai voulu continuer dans ce métier qui est merveilleux et ma chance a été de continuer avec les francophones. הרעיון המרכזי העומד מאחורי השיטה של אריאלה אינה לארגן הכל מאלף ועד תף. הכל מתוכנן מראש, מוערך ומחושב עד הפרט האחרון, כאשר מטרתה היחידה אינה לייצר בתים מעוצבים היטב שיענו על דרישות הלקוח. אתם רוצים לשנות את עיצוב ביתכם או רכשתם דירה? אריאלה תעקוב אחרי כל שלבי השיפוצים ותדאג שהכל ילך כפי שתוכנן. Quand on commence un chantier, on commence toujours par les grosses œuvres, c'est-à-dire que je fais la coordination de tous les gens qui doivent travailler en même temps au début. Une fois que eux ils ont fini, ensuite je fais passer la deuxième équipe. Ensuite je fais passer une troisième équipe. En vérité, quand on supervise les travaux pour les clients qui sont surtout à l'étranger, qui ne peuvent pas être là, je suis leurs pieds, leurs yeux, leurs mains. Je suis tout en fait pour pouvoir rendre un appartement à la perfection, clé en main, qui est la phase la plus sympathique. בעזרת קשרים ענפים עם ספקי חומרי העיצוב, היא משיגה את החומרים הכי איכותיים בשוק. צוף, צבע, מטבח, חדר אמבטיה, סלון, רהיטים ואפילו דלת הכניסה ייבחרו בקפידה ובהתאם לאופי ובקשת הלקוח. Pour moi, l'entrée de la porte représente en fait ce qui va être derrière la porte. Plus la porte, plus je la fais belle à l'entrée, plus j'ai envie de réaliser à l'intérieur quelque chose d'encore plus beau. Et on commence toujours par ouvrir une porte. בחנות התצוגה של אריאלה מחכה לכם צוות מנוסה שיעמוד לרשותכם וייעץ לכם בעיצוב הבית, תוך שילוב בין יופי ונוחות. עיצוב הבית נעשה באמצעות ליווי אישי ומקצועי. לאחר שיחד עם הלקוח הוחלט על הסגנון הרצוי, בוחרים לפי התקציב את החומרים, הצבעים והרהיטים שיצליחו לייצר אווירה ייחודית וחדשה לבית שלכם. היום מאות הלקוחות המרוצים שעם השנים הפכו לחברים מעידים על ההצלחה של אריאלה. הגעתי הנה דרך המלצות של חברות, שאריאלה עשתה עבורם עבודה. אני מאוד מאוד אהבתי את העבודה, מאוד אהבתי את העיצוב, הדברים מאוד היו לטעמי. חשבתי לעצמי שאני אוכל לחסוך כסף אם אני אלך ויעשה את הדברים בעצמי, ואחרי שהגעתי הנה הבנתי שבסופו של דבר, בשביל לחסוך את כל הריצות בכל מיני מקומות, ברגע שאתה מגיע למקום הזה, אתה מקבל שירות מעולה, והדברים בסופו של דבר יוצאים שווים. אתה מקבל בית מאלף עד תף עד הדברים הקטנים בשירות מעולה ונתינה מלאה, והמחיר יצא כדאי. אריאלה חסכה לי את כל הריצות, ואני מודה לה מאוד. J'ai créé cette boutique pour faciliter la vie des clients. En fait, d'un seul endroit, on peut sortir avec un appartement complet sans bouger de la chaise. C'est d'un plasma. À l'intérieur de ce plasma, il y a environ une 60aine de dossiers. Chaque dossier représente une centaine de photos. Et dedans, il y a en fait tout ce qu'une maison peut réunir. Ça veut dire table, chaise, électroménager, armoire, rideaux, canapé, fauteuil, etc., etc., etc. Et on choisit avec le client, on lui fait une composition de tout son appartement sans se fatiguer. Ce qui est génial, c'est que tout ce qui est dans ce magasin, on peut acheter ou on peut commander en fonction des mesures, ce qui est très important. Par exemple, là, c'est 2,50.
Si le client il a de la place pour 4 mètres, je peux réaliser le même canapé pour 4 mètres de longueur. Et c'est ça qui est formidable, c'est de pouvoir jouer avec les plans, jouer avec la maison, avec l'appartement et de lui faire vraiment du sur-mesure pour le client. L'idée était en fait de ressortir d'ici, qu'un client ressort d'ici, il n'a pas de surprise. Il sait exactement combien va lui coûter toute sa maison, en fonction de son budget bien sûr. הטעם הייחודי, הפרנץ' טאץ' והכישרון הופכים אותה לגורם הכרחי בכל בית. אריאלה עזריה אישה עם תשוקה למקצוע שתפתח לכם דלת לבית שדומה לכם.